אשתי למשל נוהגת מצוין, היא צופרת לאנשים לא נכונים. כי את רואה, אוטו שחור מדי, גדול מדי, יקר מדי, זה 2 חדרים ברעננה, על גלגלים. לזה את צופרת? איפה המודעות שלך, גברת? את יש לך אגזוז אחד, הוא יש לו 3 בכל צד. זה לא צופרים לו, לא צופרים. עכשיו אני שמה בחרדות, אני לא יודע מי באוטו, לא יודע מי יצא, אני יודע מי אני מאוד דקיר, מאוד דקיר, הרבה שטח לעבוד איתו, לא קשה לפספס, אני מאוד מאוד דקיר, ואין לי יכולת התגוננות, יש לי מהירות תגובה של שומר באושר עד, באמת, אני מפוחד, אני בחרדות, אני גם לא יודע מי יצא מהאוטו, הכל חלונות שחורים, לא רואים, אני לא יודע מי יצא, עבריין, פושע, מחנכת שלי מי"א2, אני מפחד, אחי, אני מפחד. עכשיו בואנה, נפתח את הדלת, יצא בן אדם, אחי, האחרון שעשה לו אורות גבוהים קיבל פנס מתנה, באמת. וראש הקט, היא לא קוראת סיטואציה, ממי הוא בא אלינו, מה את אומרת שהוא בא אלינו? את לא רואה מכנסיים שלי רטובות? מה קורה לה? הוא בא אלינו, גאון הדורה. אני רועד, אחי, אני רועד. הוא דופק על החלון. אתה צפצפת. זה היא צפצפת. זה לא אני, זה היא. ככה היא, זה לא אישי אליך. מאז שהתחתנו היא מצפצפת עליי. זה לא, היא רגילה, זה לא אליך. אני מפוחד, הוא אומר לי, אתם יודעים מי אני? אני ניסיתי להסביר לה שאנחנו לא יודעים. היא לא הקשיבה, זה כל מה שאמרתי לה, אני לא יודע איזה פסיכופת, לא, אתה לא פסיכופת, לא, אתה לא. התחננתי על חיי שם, היא עדיין לא קראה את הסיטואציה. אני מנסה להציל את החיים שלי, ופתאום היא אומרת לו, נו, אתה יכול לעשות כבר? אפילו הווייז משנה מסלול לבית עלמין מנוחה נכונה בכפר סבא.